דצמבר, שהשמש אחרת ואז נותן כאן גלים, והם אמרו שתוך חודש אנחנו צריכים לייצף את הכניסה שלנו בברום, שזה גודל היה 18 מטר בגובה 2.40. אמרתי, אין בעיה, אז אפשר לעשות פרויקט, לגשת שוב לשם, למקום הזה, ולצלם. ואז צילמתי ביולי, שביולי שמש למעלה. אז חיכיתי עד שעה 5, עד שיהיה עוד שמש קצת נמוכה, אבל לא נמוכה עד כדי כך, וצילמתי כאן בדיוק מאותו מקום, עם העדשה 200 מילימטר ועם החצובה, צילמתי 7-8 פרמים בגובה, כמו שסיפרתי להם, ואז חיברתי אחר כך, ויצא קובץ בערך עד 800 מגה. ואחרי, כן, שזה איכות. HDR אתה מדבר? לא יש צורך ל-HDR כאן. לא, זה פרמים נפרדים, אבל ברואו. רואו זה, כן, זה הסגירה של הפרמים. כן, אחר כך חיברתי אותם, כן. ואחרי חיבור רק התחלתי לעשות צללים בתוך תמונה שיהיה דמה לתמונה הזאת, כי לא היה שם תנאים כאלו ביולי, שזה מצולם בדצמבר, ביולי משהו אחר לגמרי. ואז זה לקח נדמה לי שבוע עד שהגעתי לתוצאות האלו. ואז נתתי להם קובץ והם הגדילו 18 מטר על 2.40 בגובה. שאלה, איזה חודש איזה חודש? מתאים לצלם ים המלח? בשעה 5 שיש שקיעה. מתאים לצלם, כן, מה שאמרתי לכם, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר. ינואר? ינואר, פברואר, כן, באמת. הכל ששמש... בשעה 5 משהו כזה? בשעה 5? זה תלוי, לא אפשר... למה צבע יותר חזק, יותר חם? צבע יותר חם? הצבע שם תמיד יוצא מעניינת, כי יש שם תנאי של ברום, שזה נותן אדום יותר, כן. אדום, כן. הצבעים שם תמיד מעניינים. וזה גם כן נמצא קרוב, אולי אתם ראיתם את זה דרך